איפה הבעיה בה הידיעה של המערכת הבנקאית בישראל, כפי שהוא רואה אותה? טוב, אז בוקר טוב לכולם. אני חושבת שהקשר המרכזי הוא הקשר שאנחנו מוצאים אותו בהמון המון תחומים, אבל פה הוא בולט במיוחד, זה הנושא של הניגוד עניינים של הרגולטור. יש לנו רגולטור, המפקח על הבנקים, שבתפקידו המרכזי הוא לדאוג ליציבות הבנקאית, ובזה הוא מקבל ציון מצוין. מדינת ישראל, מבחינת היציבות הבנקאית שלה, הצליחה לאורך השנים, בוודאי בשנים האחרונות, להיות במה שנקרא מעלה, בטופ המדדים הבינלאומיים. אבל התפקיד הזה, מצד שני, אין לו שום הצורך שלו לדאוג לתחרותיות, הוא בדיוק האינטרס ההפוך מהצורך לדאוג ליציבות.